היי חבר'ה, שלום, צהריים טובים. למרות הדשדוש בשוק והשקט המאוד יחסי בעקבות החגים וימי החופש, כרגע שווה מאוד לעקוב אחרי מחירי הדלק. נראה מאוד מעניין, במידה ואנחנו לא מוטעים בעקבות הדשדוש הארוך. דלק הגיע לרמת פיבונאצ'י מאוד מדויקת, זה דבר אחד. אבל ביומי יש לנו איתות שורט על הצמד הזה. כל עוד באמת ישמור על הרמות האלה, יכול להיות מאוד מעניין, רמה שצריך לעקוב אחריה. שוב, ייתכן הטיה בגלל הדשדוש, ולכן אולי צריך להמתין שהשוק יתחיל להיות דינמי, אולי טיפה לקראת רביעי, יכול להיות רק יום שני הבא. אבל טכנית הסטאפ עומד במקום, ובכל יום רגיל היה צריך לשים פה כסף ללא ספק. יכול להיות גם בהסתכלות ארוכת טווח ששווה כן להסתכן פה, למרות הטירוף שיש טיפה עם הדלק בעקבות השלגים והקור בעולם, הסטאפ נראה לא רע. שוב, אני מזהיר, יכול להיות שהדשדוש מטעה אותנו, אבל ברמות הטכניות ארוכות הטווח, עד רמה של גרף חודשי, רמה מאוד מדויקת, מומנטום בעיקרון נחלש. אנחנו לא רוצים להסתכל עדיין על רמה חודשית ורמה שבועית, כי לרוב אנחנו חווים פה דשדוש בכוח, אבל ביומי ללא ספק מראה פוטנציאל ירידה. שווה מעקב חבר'ה, שיהיה לכם בהצלחה.